שלום. לא שלום. מי אתה? שמי דודי. מה נעשה בשבוע הבא? אני ואשתי פה, בדוכן הזה. ומגיעים לכאן מדי שבוע. שעות אחר הצהריים ערב. ומה שאתה רואה פה זה אוספים שלנו. אנחנו פשוט מדללים, יש פה דברים מעניינים מאוד. אנשים מתעניינים? זה כמה עשר? זה 60. רק אתה? אין. מה הסיפור של השעונים? אתה שואל? מה הסיפור של השעונים? שעונים רגילים, אלקטרונים כולם, חלקם בלי סוללות, אבל הם כולם תקינים כי הם אלקטרונים. מה מה שאתה רואה פה, הדבר הזה, אשתי מאוד אוהבת תורה עתיקה. זה לא ממש עתיק, אבל זה ישן מאוד, זה מאוסטריה. מה שמעניין פה זה העילים המיוחדים. זה עתיק ממש. עכשיו כרגע אין פה חשמל, עוד מעט יחברו את החשמל, אז יהיה יותר מעניין. אבל זה גם כן נוספים של אשתי. מה הסיפור של הרדיו הזה? זה רדיו פיליפס ישן, בערך בן 60 שנה, מתוצרת הולנד. כן, מקודם הזכרתי לך אותו בעל פה, עוד אחרי שצילמת נדמה לי, נכון? כן. זה רדיו בערך בן 60 שנה, נקנע בחנות בארץ, שמביאה את הדברים שלה רק מהולנד. רק את דברים עתיקים של למעלה מ-100 שנה ויותר. זה יחסית לשם חדש, אבל זה בכל זאת 60 שנה. זה עובד על מנורות. מה, טיובו? כן. זה עובד כמובן. זה מה שחשוב שהוא עובד. וזה בזמנו קנינו אותו כי הוא עבד. כן, רק AM אבל בטח. לא, לא, יש פה גם FM, כבר היה בטח. אירופה וארצות הברית כבר היה FM לפני 60 שנה. אז התחיל פחות או יותר, זה בדיוק, אבל בערך. כל הכחולים האלה זה גם כן מהולנד. יש איזה מקום שנקרא דלפט, ושם מייצרים את כל הפורצלנים האלה עם הכחולים במיוחד. לא רק, אבל בעיקר הכחולים האלה, כולל הראש שם. ובעצם כל הרעיון הזה הגיע מסין בכלל. במקור, אבל זה כבר הפך להיות שם דבר בעולם. הדלפט הזה, אתה רואה, אתה יכול לראות פה. זה גם סט. כאן רואים, כתוב אמנם, אבל נראה לכם משהו שממש כתוב. סט של כסף. רק כתוב פה דלפט, בהתחלה. למטה בשורה אתה. כן. על רובם כתוב. יש דלפט, יש דלפט ישן יותר. מעניין. וזה ממש יש שפונים מיוחדים במינה, אפילו הדבר הזה. זה די חדש. מה זה חדש? זה לא 10 שנים, זה יותר, אבל לא לפני 100 שנה, למרות שזה כבר כמה מאות שנים, לא רואים אלה, אבל אתה רואה מצד, אז אתה יודע שזה חדש יחסית. עדיין מייצרים את זה. זה שווק בכל העולם. אנחנו היינו לקוחות של הדבר הזה. טוב, תודה רבה. תודה רבה.